בסוף השנה, כלומר בעוד 40 יום, תסתיים הקפאת המשכנתאות לחייבים. הבנקים יחזרו לדרוש את כספם, גם מהמובטלים, גם מהעובדים שיצאו לחל"ת. איך זה בדיוק ישפיע על שוק הדיור? אנחנו מבקשים לברר איתך, הכלכלן ושמאי המקרקעין ירון ספקטור. ערב טוב. ערב טוב. אז מה הולך לקרות כאן בראשית ינואר? שמעתי אנשים פסימיים שחוששים אפילו מקריסה של שוק הדיור, שתאיים גם על היציבות של המערכת הבנקאית. איפה אתה? יש את החשש אי תשלום המשכנתאות יגרום לבנקים לממש את הדירות ולהוציא אותם לשוק, וזה כך להפיל את מחירי הדירות, ובאופן עקיף גם לפגוע בחובות הלא מסופקים של הבנקים ולגרום להם להפסדים, מה שישפיע על הכלכלה הריאלית כמו שראינו בארצות הברית ב-2008. אבל אמיתית לא יקרה כלום בינואר 2008, בינואר 2021. למה לא יקרה כלום? למה? כי האפשרות לדחות את המשכנתות הייתה קיימת גם לפני הקורונה. אפשר לדחות את המשכנתות לשנתיים ויותר. אומנם קצת יותר ריבית, אומנם ההחזר בסופו של דבר יהיה גדול יותר, אבל האפשרות תהיה. הבנקים לא ירוצו ויממשו את הדירות האלה. אז כל מי שחושב שבינואר... האפשרות אכן הייתה, אבל אנחנו מדברים כאן על מספר אחר של אנשים. בכל זאת, הקורונה לא הייתה. הקורונה לא הייתה, ובינתיים הקורונה והדמי חל"ת משולמים עד הקיץ, אז לאנשים יש כסף, ומי שיתקשה, הבנקים ימצאו את הסידור, לדחות לו את זה וכן הלאה נקודתית. אל תשכח שחלק גדול מאותם 170,000 מבקשי דחיית משכנתאות, משכנתה חלקם, סתם תפסו טרמפ של אולי, אם נותנים מתנה, אז בוא ניקח אותה. אבל האמיתי... איזה מתנה? שמשלמים עליה ריבית דריבית? אז הריבית לא הייתה כל כך גבוהה במתנה של הקורונה, ומשלמים ריבית בזה שההלוואה צוברת ריביות ואתה לא משלם את זה, אז כאילו ההחזר שלך החודשי יגדל. אבל אני מאמין שהבנקים ובנק ישראל לא ייתן פה לאיזו התמוטטות כללית לקרות, וכל מי שמחכה בינואר לקטוף את הפירות והמחירים יורדים, זה לא יקרה. לא יקרה כי... זאת הייתה השאלה הבאה שלי, האם לחכות עם רכישת דירה לחודש ינואר, כי אז ייפלטו דירות לשוק? לדעתי לא. מה שאני רואה פה, כמי שמלווה הרבה מאוד פרויקטים, יש ביקושים לדירות, ההיצע של המדינה עם כל התוכניות הכלכליות שהם עושים, אין מספיק היצע, התחלות הבנייה יורדות, הביקושים קיימים, הביקושים קשיחים. אנחנו לא רואים, אני לא רואה שום פגיעה לא בביקושים ולא במחירים של הדירות, ולכן לא יקרה כלום בינואר. זה נקודתי, יהיו קצת קשיים, הבנקים יתגברו על זה בצורה שאו יפרצו, אבל אני לא רואה את הבנקים עכשיו רצים וגם ציבורית זורקים... אתה יודע מה מפחיד אותי? שבטח היו גם אנשים שאמרו בדיוק את אותו הדבר על משבר הסאב-פריים בארצות הברית. אנחנו לא רואים את הבנקים קורסים, הם מאוד יציבים, אז מקסימום יפרסו עוד קצת את החובות. איך זה נגמר בסוף כולם יודעים? לא, ב-2008 לא היו כאלה שאמרו שזה לא יגיע לבנקים, להפך הזהירו. שם ממשל אובמה לדעתי פשוט הלך עד הסוף ונתן לבנקים ליפול. זה הסיבה, אני לא חושב שמישהו ראה. דיברו על בועת נדל"ן, שם היה ניפוח של משכנתאות. גם אצלנו יש מי שמדבר על בועת נדל"ן, אבל אתה יודע מה, אני הולך איתך, מקווה מאוד שבאמת התעשייה הזאת, גם של המשכנתאות, גם של הבנקים, ובעיקר שאנשים לא יצטרכו לוותר על דירות שעליהם הם עמלו במשך שנים רבות. ירון ספקטור, כלכלן, שמאי מקרקעין, תודה רבה לך. תודה לכם, ביי.